בסרטון שלהם אנחנו התחלנו את טענה ראשונה של איטרנל. ובנוסף לזה בנינו את הבית המטורף שלנו. ובנוסף לזה עשינו עוד מלא דברים מטורפים, אז תישארו עד הסוף כדי לראות מה עוד קרה. לייק וסאב באמת עוזר לי עם האלגוריתם, אז... ואם זה נאמר, בואו נתחיל. כן, אז אני חסרתי לכם את כל ההתחלה, כי כפי שאתם יודעים, היא משעממת, ובואו הנה אתן לכם תמונת מצב. אז יש לי פה קצת איירון, צרור הדברים נאים-טק שקניתי מתמורת הבמבוק. טיפה לפיז. כן, אני גם הכי עשיר באיירון בשרת. אז כן, זה די כיף. זה מגניב. אז כן, אני פה על הדרך בחווה שלי. אם אתם לא הבנתם עד עכשיו, מה החווה הזאת בעצם? זה החווה הכי טובה בארץ, והנה אני אסביר לכם למה. אני יכול לבוא, לקחת את זה. לעשות ככה, ככה, ככה וככה, ולהכין שתי שניצלים. ויש לי כאן שניצלים. שאת השניצלים אני שומר בתיבה של האוצרות, כי שניצל זה אוצר. אז כן, אני פשוט כל פעם מרחיב יותר את החווה הזאתי. עד שהיא תהיה באמת ענקית, ואם הבנתם, כל הגוש הזה, הבית שלי הולך להיבנות בדיוק פה. פה את הטאוורים שלו, אם הוא יהיה מאוד מגניב אז הם... כן, בוא נתחיל לבנות. טוב, אז כן, כפי שאתם רואים עבר הרבה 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 יותר זמן, תאמת עבר גיום מהפעם האחרונה שהקלטתי, והרבה דברים השתנו. אז כרגע יש לנו פה את השטח המאוד מאוד מגנוק של שניצל, פה פעמון, אלמל שהכנתי, וכמובן עשיתי טיפה מעניין של איירון, ויש לי פה גם טיפה שניצלים, במבו, שוגר קן שאני צריך, עוד דוויט. תראה, אני יכול לכם את שניצל. כן, זה הבית שלי בעצם בינתיים. אוקיי, אז כפי שאתם יכולים לראות, המצב שלנו ממש, ממש, ממש טוב. אז כרגע אנחנו צריכים לעשות חווה של חיטה, כי אנחנו חייבים אוכל, כי אין לי הרבה אוכל. עזבו את זה שאין לי הרבה אוכל, אני כבר חייב לאכול שניצלים, ואני חייב שניצלים. אני חייב חיטה בשביל שניצלים. ואם אתם שואלים למה אני עם הסקין הזה, אז תמשיכו לשאול אותי, אתם לא תקבלו את התשובה. אבל אני הולך להישאר עם הארמוזה לקרוב בעצם. אני לא רוצה לשבור את הדיימונד, אז כן. אתה! אתה! אתה קט משועבד? בוא. אתה בא לפה? אתה הולך? אתה רואה את כל החלק הזה? אנחנו הולכים להרחיב את כולו עד לפה? ואז פה אנחנו הולכים לעשות כמו שיש פה פיצול שתי מאות כאלה, נעשה שם. אוקיי. הבנת מה התכנון? טוב, בוא נתחיל. אוקיי, אז עכשיו אני, סושי ושניצל הולכים לבנות חוות טקסטים מטורפת, אז היא מונטאז' הליכה. דרך, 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 דרך. חברים, עכשיו יש לנו ארמור יחסית סבבה, דברים מהחוות XP, ואני עכשיו רוצה לצאת למיינינג, אז אני חושב שאני אמצא את זה במקום טוב, אשיג דברים, כפי שאתם יכולים לראות, אני חייב לתקן את הדברים שלי. XP זה עכשיו לא הבעיה, אלא דיימונדס, אני צריך קסדה חדשה, אני צריך מכנס חדש, אני רוצה עוד דיימונד בוט, למרות שאת זה יש לי, אני רוצה עוד פיקליקס, אני רוצה עוד חרב, ועוד גרזן. ואולי עוד טיפה דיימונדס בשביל זה. סך הכל אני רוצה להשיג לחזור עם כזה 30, שזה לא תהיה בעיה, כי אני יכול למצוא 15 וזה כנראה יהיה 30 בגלל הפורטון 3 הזה. אז אני אמצא מקום טוב ואני ארן למיינינג, וכן
מונטאז' חציבה מגניב. בראה. אוקיי, אז אני פה אחרי חוות אקספיק, ואתם יכולים לראות, יש לי מלא דברים טובים, ואפילו כל מיני שדורגים, לדוגמה, יש לי על זה ועל זה מנדינג, וגם על הפיקאקס, אבל לא, אני רוצה גם על פול ארמור, ויש לי שרשם, וילג'ר של סטיקס. אז אני הולך להשיג עכשיו מהסטיקס האלה אמרלדס, ואני בעצם צריך 30 אמרלדס בסך הכל, לא כל כך הרבה. כן, אז לסיכום של הפרק, מה שקרה בעצם זה שאנחנו עסקנו פול דיימונד ארמור מחושף, מנדינג, חרב מטורפת, דברים בין מטורפים. בנוסף לזה גם בנינו את כל הבית והמרחב הזה שאתם בעצם רואים פה, את כל השטח הזה אנחנו עשינו. בנוסף לזה השגנו אוכל, דברים, בנינו חוות מובים באמת מטורפת. אולי הסרטון הזה 5-6 דקות, אבל רק שתדעו שלקח לי, אתם רואים פה את ה-21 שעות הזה, זה בערך כל הזמן שלקח לי לעשות את הכל. אז כן, יאללה ביי.